האר לנו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותך, ויחד לבבנו, ואהבה ולירא את שמך. והאר לנו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותך, ויחד לבבנו, לאהבה ולירא את שמך. שלא נבוש ולא ניקלם ולא ניקשל לעולם ועד. שלא אשר לעולם ועד. נקרא קטע מתוך רבש, אין עדה פחות מעשרה, וניכנס להכנה שקטה. אשרי הוא האדם הנמצא מאלו עשרה הראשונים בבית הכנסת, משום שבהם נשלם מה שנשלם. דהיינו, העדה שאינו פחות מעשרה. וצריכים שיהיו נמצאים עשרה בבית הכנסת בבת אחת, ולא יבואו קצתם קצתם, כי כל העשרה הם כאיברים של גוף אחד שבהם שורה השכינה. כי האדם בפעם אחת עשה אותו הקדוש ברוך הוא, והתקין לו כל האיברים ביחד. אשרי הוא האדם הנמצא מאלו עשרה הראשונים בבית הכנסת, משום שבהם נשלם מה שנשלם, דהיינו העדה שאינו פחות מעשרה. וצריכים שיהיו נמצאים עשרה בבית הכנסת בבת אחת, ולא יבואו קצתם קצתם, כי כל העשרה הם כאיברים של גוף אחד שבהם שורה השכינה. כי האדם בפעם אחת עשה אותו הקדוש ברוך הוא, והתקין לו כל האיברים ביחד. השאלה, כל אחד שיחשוב, אז מה זה נקרא שכולם צריכים להיות יחד? ואשרי מי שבא הראשון. כתוב אשרי מי שבא הראשון, ומצד שני כתוב שכולם חייבים להיות יחד, לבוא יחד. איך זה מסתדר? שומעים שאלה? תקרא שוב. אשרי הוא האדם הנמצא מאלו עשרה הראשונים בבית הכנסת, משום שבהם נשלם מה שנשלם, דהיינו העדה שאינו פחות מעשרה. וצריכים שיהיו נמצאים עשרה בבית הכנסת בבת אחת, ולא יבואו קצתם קצתם, כי כל העשרה הם כאיברים של גוף אחד שבהם שורה השכינה. כי האדם בפעם אחת עשה אותו הקדוש ברוך הוא, והתקין לו כל האיברים ביחד. Thank you.
אשרי מי שמגיע ראשון, שזה הראשון שמתוך כל הבלבולים של עצמו הוא מעלה ראשון את זה שמתפלל על החברים מתוכו, ושכולם מגיעים יחד שלהרים את העשירייה מאפר זה אפשר רק בכלי שלם שהוא של כל החברים יחד. שגם אצל כל אדם שכל אחד מביא את כל התכונות שלו, את כל הרצונות שלו, את כל הבלבולים שלו, את כל מה ש... את כל מה שיש לו מביא אותו לתוך מרכז הקבוצה, לתוך מרכז העשירייה. מעשרה ראשונים זה מישהו שמעלה חשיבות לחברים, נותן להם כוח לבוא, ושהם באים ביחד, באים לאיחוד, אז רק שהם עשרה, אז הם מרגישים שהם נמצאים. אולי עניין היחס שאוסף את החברים שלו, ואוסף את התכונות שלו, שאוסף את חלקי נשמתו, בזה הוא ראשון. צריכים להגיע לחיבור שנכון שעשר ספירות, עשרה אנשים, ואז זה יהיה קשר עם הבורא, אבל הראשון ראשון שמגיע להשגה כזו ולפתיחה כזה, שהוא כולל כל החברים, זה הראשון. לא נראה לי שמדובר על בן אדם, אלא היכולת שלנו להיזכר בבורא. אם התחלנו מזה, זה נקרא ראשון. כן, גם אני חושב ככה, זה ברור מכל מה שאתם אומרים, שראשון זה לא עניין של זמן, ולא עניין של סדר. ראשון לקבוע שאין עוד מלבדו. כן, הראשון זה הנקודה שבלב של האדם, שהיא מתעוררת מכל מה שיש בו לתפילה. ואמרנו כבר על העשרה, שזה הכלי של החיבור, שהוא קורה בלפחות עשרה. הכלי הזה של החיבור נקרא גם הכוונה הנכונה שאנחנו מרכיבים על כל פעולה שאנחנו עושים, ואשרי מי שמגיע ראשון שיכול לייצר את הכלי הזה עבור כל העשירייה, כל החברים, כל העולם. כן, עבור העשירייה זה מאדם מחבר עבור העשירייה, ומהעשירייה עבור העולם. אנחנו ביחד, בשיעור הזה יכולים להיות הראשון, כאיש אחד, בלב אחד. ובואו ננצל עכשיו את ההזדמנות ככה, בשיעור הזה, באמת להיות, לייצר את אותו מרכז הקבוצה היחיד הזה, שנוכל למשוך המאור המחזיר למוטב. ואולי בזה להיות הראשון ולפתוח פתח לכל העולם שייכנס לתוך אותו הדלת. כן, בוודאי, זה נמצא בתוך אדם, כל אחד ואחד. הוא חושב, הוא רואה שכמה שנכנסים ביחד, הוא כל אחד בנפרד, וכל אחד צריך להגיע לזה שהוא מרגיש, רואה שכולם ביחד נכנסים, זה נקרא ראשון. החיסרון שאיתו אנחנו מתאספים ואליו משתוקקים זה הראשון. הראשון זה הכתר של האדם, והעשרה זה
השכינה, המלכות שעליה הוא מתפלל. גם בפנימיות של האדם וגם בחיצוניות של האדם. אשר מי שמגיע ראשון לתמונה השלמה הזאת שהכל אחד, שכל מה שקיים בחוץ זה השתקפות של מה שקיים לנו בפנים, שמצליח לחבר ולאחד את כל הרצונות שלנו. נא לוודא שאין דברים שמפרים למהלך השיעור, לפתוח את כתבי רבש כרך ג' בעמוד 1891. כתבי רבש כרך ג' 1891, עניין אור חוזר. אנחנו ממשיכים הכנה שקטה. אנחנו בזמן האחרון מתחילים ללמוד דברים שהם קצת יותר נסתרים מנושאים שלמדנו קודם. בכניסה לחוכמת הקבלה ישנם כמה שלבים. שלב הראשון שאדם בא והוא לא יודע, ומתחילים להכיר לא את חוכמת הקבלה בכללות, ואז גם כן מדברים על הכל, והוא ככה לא מבין בכלום, אבל שומע, חוזר על המילים האלו, ולא מבין בהם כל כך. קצת יותר אחר כך מבין, החלק ממה שמבין גם כן מקבל איזשהו הרגשה, איזה נחוש פנימי, נחוש כזה קטן, שנראה לו שזה כבר הרגשה, אבל זה עדיין לא. גם בלקבל ולהשפיע, זה עדיין אצלו, הוא לא יודע מה זה לא לקבל. זה עדיין אצלו לגמרי מבולבל, והוא נראה לו שהוא כבר מכיר את השלבים האלו. ומדברים על החיבור, מדברים על ההשפעה, שכל חוכמת הקבלה היא בעצם מתחילה למעלה מהצמצום ובבניית המסך, בנוכחות האור החוזר בתוך הנברא. ועדיין, שאפילו אין את זה באדם, בכל זאת הוא לומד ועובר כל מיני מצבים, שהם כמו ילד עובר מצבים וחושב שזה כבר החיים. החיים הבוגרים, נורמליים. כן. כך אנחנו מתקדמים. לוקח הרבה זמן, הרבה שינויי מצבים, עליות, ירידות, כל מיני, שבהם אנחנו עדיין נמצאים בנטייה לחיבור ולריחוק וללימוד ובמשהו כך. אין מקום לטרנס? שם? פתאום עשירייה באה ככה, כולה 18 איש. טוב, אז וכך אנחנו לומדים, וכך למדנו עד כה, בכללות כולם, וכמעט ולא דיברנו על המעבר הזה, על המחסום הזה שאנחנו צריכים לעבור. אמנם שדיברנו עליו כאילו כך, קראנו לזה כך, אבל עדיין עוד לא למדנו מה זה ואיך עוברים אותו. ולמרות שאנחנו נמצאים בקהל הגדול שיש מתחילים
ואלו שכבר כמה שנים איתנו, ואלו כשעשר ומעל העשר שנים, 15, יותר אפילו. בכל זאת אני חייב להתקדם, ואני... Teljesen mindegy, hogy hány évvel tanulnak emberek együtt velünk. Nekem... Önmagamat úgy kell irányoznom, hogy a legelőnyösebb módon haladjak előre. Tehát, mint a csoportnak a feje, úgy szeretnék előre haladni. Tehát nekünk... Legalább 40, de lehet, hogy több. Nem tudom, mi kell, ezt most nem értettem. És biztos voltam, hogy a többiek is közelebb fognak ezt kerülni. Tehát még hogyha... Ha nagy mennyiségünk is lenne a világban, tehát sokan lennénk. Nem lenne más választásunk, mint hogy a legfejlettebb rész mozduljon előre. Miért mondom ezt? Azért, mert hogyha ez előnyös lenne, és én remélem, hogy ez, tehát addig, ameddig arról beszélünk, amiről most, tehát mi mondhatnánk, a kapcsolatról beszélhetnénk mindenkinek, tehát nekünk túl kell kerülnünk az egónkon, tehát ez magától értetődő, hogy így kell működni, tehát hogyha mi valóban valakivel kapcsolatban akarunk lenni, még hogyha valakivel meg is egyeznénk ebben, egy ilyen együttműködés lenne köztünk. Tehát bármilyen együttműködés lenne köztünk, mindenki az annak érdekében, hogy valóban összekapcsolódjunk bárkivel, ez lenne a legfontosabb együttműködés. És mi valahol középen kapcsolódunk össze, ahol mindenki felad valamit, ami hozzátartozik, és ezen túlmenően pedig mindenki olyan módon kapcsolódik a többiekhez, hogy valóban az együttműködések fennmaradjanak a világban, amiket közöttünk egymással. Tehát nekünk meg kell értenünk, hogy hogyan tudunk mi túlkerülni a saját egónkon valamennyire, annak érdekében, hogy egy ember legyünk egy szívvel, hogy Izrael valóban minden tagja barát legyen, még akkor is, hogyha csak nagyon kevesen értjük, hogy ez nem ugyanaz a ideális kapcsolat, mint amiről beszélünk, de így kell előre haladjunk. És az általános nagy közönség szempontjából az ember is van, hogy így mezzünk el mindent. Tehát még egyszer, nekünk el kell jutnunk egy olyan állapotba, ahol valóban meg kell tudnunk már tanulni, hogy mi teljes egészében hogy tudunk túlkerülni ennek a világnak a természetén. Bocsánat, közben nem volt internetem az elején, azért nem később. És ez a tanulás, ez egy nagyon egyedi, nagyon éles fókuszú valami, ami nagyon sok belső érzelmi és intellektuális figyelmet igényel. Belső erőfeszítést, még egyszer. És akkor érezhetjük, hogy amilyen mértékben belépünk a spiritualitásba, mennyire szeparál el bennünket a fizikai világtól, és ezt hívjuk tulajdonképpen a titoknak, és amikor elérjük, akkor kizárólag a visszavert fényét érjük el a spiritualitásnak. Miért mondom ezt, mondja Rav? Két okból. Az egyik, hogy valóban nekünk figyelmet kell erre fordítanunk, és belső erőfeszítést kell tennünk, minden embernek éreznie kell, hogy mennyire tud túlkerülni, vagy mennyire nem. Tehát, hogy mennyire tud mindenki a saját természetet fölé emelkedni egyfelől, másfelől pedig,
Az utcán nem beszélünk ezekről, az emberekkel meg a kampuszokban. Tehát egy olyan fajta stílusban kell megmaradnunk, ami még az emberek számára feldolgozható. Tehát, hogy valóban itt tudjunk előre adni, és ne zavarjuk össze az embereket. Please.